האם ניתן לפרסם פוסטים גם בפייסבוק, גם באינסטגרם, גם בקבוצות, וגם לתזמן אותם ביום ושעה שנוחות לי, שמתאימות לי לפרסום של העסק שלי? כן, בהחלט. בואו אני אסביר לכם איך לעשות את זה. שלום, שמי אורית שפלין, בעלת חברת פרסום ווב אופטימייזר. אנחנו עוסקים בהשגת לידים, העלאת מחירות ורווחים לכל עסק שהם הלקוחות שלנו, כבר 14 שנה. אנחנו עוסקים בפרסום בפייסבוק, אינסטגרם, גוגל, טיק טוק, לינקדאין ועוד הרבה רשתות חברתיות נוספות. על מנת להתחיל את הפרסום אני מציעה לכם להוריד אפליקציה שנקראת מטה ביזנס סוויט. מטה ביזנס סוויט הוא בעצם איזשהו כלי שיעזור לנו לנהל את כל הדפים, גם פייסבוק, גם אינסטגרם, גם קבוצות, כל הנדרש. כדי ליצור פוסט, מה שנדרש מאיתנו לעשות זה בעצם ללחוץ על כפתור שנקרא Create Post, יצירת פוסט. לוחצים עליו. יש לנו פה כמה אופציות, דף עסקי בפייסבוק, דף עסקי באינסטגרם וקבוצות. איזה קבוצות אני יכולה לבחור? זה קבוצות שיש בהן הכי הרבה אנשים. אז אני בעצם עוברת על כל הקבוצות שיש בהן הכי הרבה אנשים ובוחרת את הקבוצות האלה. בקבוצות ניתן לפרסם אך ורק 3 קבוצות, אז קחו את זה בחשבון. לאחר מכן לוחצים על כפתור דן ומוסיפים את התמונה או וידאו. אני מוסיפה את התמונה או וידאו שלי. לאחר מכן, מה שנדרש להוסיף את המלל. מוסיפה גם את המלל. הוספתי את המלל, מה נשאר לי? אל תשכחו את האשטגים. כדי לפרסם את האשטגים, מה שאני עושה זה לוחצת ככה על אשטג ולוחצת על פרסום. תשימו לב, אני מקבלת את כל האשטגים הרלוונטיים לי. כדאי מאוד להוסיף לפחות 5 האשטגים. תשימו לב, Publish Now, זאת אומרת לפרסם עכשיו. אינסטגרם בודקים איך זה נראה, גם פייסבוק בודקים איך זה נראה, ולוחצים על Publish. כאשר לחצנו על Publish, תשימו לב, אנחנו היום ב-25 לאפריל, ומשהו שפורסם. פורסם גם בפייסבוק ופורסם גם באינסטגרם. תשימו לב, יש היום את הפרסומים האלה. אבל מה קורה אם אני רוצה לפרסם פוסט, נגיד בעוד 3 ימים? איך אני בעצם עושה את זה? מה שאני עושה זה את הדבר הבא. אני לוחצת על Create Post, בוחרת הפעם אך ורק בפייסבוק ואינסטגרם, עושה דן, לאחר מכן בוחרת את התמונה, לוחצת על דן, מוסיפה את המלל, לוחצת על Next, ואז יש לי אופציה שנקראת Schedule for Later, זאת אומרת לפרסם מאוחר יותר. אני בוחרת את התאריך שהייתי רוצה לפרסם בו, את השעה שהייתי רוצה לפרסם בו. תשימו לב לגבי השעה. יש לנו שעות שרלוונטיות ביותר לקהל היעד שלנו. אם תעקבו אחריי, תוכלו לראות סרטון שבו אני מסבירה מה השעות שקהל היעד שלנו אוהב לראות את הפוסטים שלנו. ובצורה כזאת, לפרסם את הפוסטים בשעות שרלוונטיות ביותר. אז הפעם אני בוחרת שעה 5 אחרי הצהריים, ולוחצת על Schedule, רשום Post Scheduled, ואז אני רואה שהפוסט תוזמן גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. מה נשאר לעשות? לתזמן את הפוסטים הרלוונטיים חודש קדימה, והכל עובד ומתקתק כמו שצריך.